היום זו מסיבה שאורגנה על ידי ירחון MTL. זה ירחון שיוצא בשתי שפות, באנגלית וברוסית. הוא למעשה קיים כבר 3 שנים והוא פונה בראש ובראשונה לאותם אנשי עסקים רוסים או דוברי רוסית שמגיעים מרוסיה, מאוקראינה, ממדינות אחרות של ברית המועצות לשעבר. הירחון הוקם לפני 3 שנים, והירחון הזה הוא ירחון שהוא מופץ אך ורק במקומות VIP. אנחנו למעשה חגיגים פתיחת אתר אינטרנט שלנו שעולה לאוויר בשתי שפות, אנגלית ורוסית.